בוקר טוב, אנרגיות של בוקר, אנרגיות, אנרגיות, אנרגיות של בוקר. סים למאדר פאקינג דובאי. כל ארוז, הכל מוכן. אני שותה את השייק חלבון שלי החדש שבו אני תואם אבקות חלבון, והנה איזה יופי, הכל פה ארוז ומוכן, וקיארה מחכה להגיד לי ביי, ביי קיארה. איזה יופי. לא, לא, אין קיצי, קיצי, עכשיו אני מאחר. אני מאחר, אתם תגידו לי היי בשדה. מונטאז', רק מונטאז', זה המונטאז', כל זה מונטאז'. You idiot, you honestly an idiot. אני בדרך ללאונג' של העשירים, בדרך להביא איזה כוס קפה ככה טובה, ככה איזו ארוחת בוקר, כי אנחנו בביזנס קלאס. פנסי, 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 שפנסי, אני רוצה, מה כדאי? לבד פה, אחרון הנושאים. טוב, אנחנו נדבר. איזה לובלי של חדר, שימו לב, או שלט, איזה יופי של חדר, בואו נראה את הנוף, בואו נעניה, וואה, לא רואים כלום, לא רואים פאקינג כלום, ואני רואה, ומחר בבוקר זה יהיה מטורף. הנוף מפה לא משהו בכלל, לא משהו בכלל, אבל מאוד גבוה. Day 2 של דובאי, ו-Day 1 לא עשינו כלום, איזה כיף. מלא דברים של עבודה, מלא ציוד לקחת, מלא ציוד להחזיר, מלא לא כיף, מלא שטויות, מלא לקחת רכב, מלא לחזור למלון, מלא לא כיף, בקיצור. והיום יעלה ויבוא. שול מבקר בחדרי כושר בדובאי, איי, הו! איזה פינה מעולה. היום אני הולך לביינוס 1, אני חייב להגיע לשם, יש לנו הרבה זמן היום, אני כנראה יהיה לבד, ואני פשוט חייב לנסוע לשם. איך התאורה הטובה פה לעזאזל? לא קיימת, אה? עכשיו, 10:50 בבוקר. ביצים, ביצים, עוד ביצים, וג'י, איזה יופי, מלא פרוטין של בוקר, פלוס עייפות של בוקר, וזה הכנס שהגענו אליו, בינתיים הוא בבנייה, הוא היה אמור להיות מוכן, אבל הוא לא. זה הבוסט שלנו, שימו לב, אילומי ג'י, זה השם של החברה. איזה יופי, אנחנו לא מוכנים בשום צורה, ואילה מחכה פה וכועסת, כי אמרו לנו שהכל פה מוכן, אבל שום דבר לא מוכן. איזה טמטום, אבל זה נראה כמו חתיכת אקזיבישן, מקום אדיר. אין לי מושג איך הם מסיימים את זה ביום אחד, כי מחר ב-8 בבוקר, מה קורה? מה עברנו עכשיו בעבודה? אלוהים, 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 מלא עבודה, מלא בלגן. הייתי בטוח שהיום הולך להיות יום כיף, אבל לא! שעה 3! עד עכשיו היינו בריצות הלוך חזור, לנסות להביא את המערכת שתעבוד, שיעבוד דברים, ועכשיו אני בטירוף כולי על ממריצים, בגלל הדבר הפסיכי הזה שזה קרץ לי, ואז ראיתי שיש בזה 0 קלוריות. שימו לב, 0 קלוריות. ואז התחלתי לקרוא, אמרתי, איזה יופי, בוא נראה מגניב. 200 מיליגרם קפאין. דוך לביינוס 1, אמן שפעם הבאה שאני עושה את זה, אני אפגש שם. ההבדלי טמפרטורות פה בין היציאה ממקומות לכניסה למקומות, וואו, בכניסה למקומות יש את המזגן הכי חזק שהרגשתי בחיים שלי ביציאה. חום אימים! חום אימים, אתה יכול לעמוד, לא לעשות כלום ולהזיע. אנחנו הולכים להזיע עכשיו באימון רגליים, והטירוף הולך להתחיל. אני בדיוק נרשם, עשיתי מנוי שבועי, לא פחות ולא יותר. איזה אווירה, תראו את האנשים הגדולים. Oh my god. אני ממש מפחד לצלם פה, כי כולם ממש חזקים. יו, תקשיבו, זה מטורף, יש פה הכל. אני נראה כמו איזה ילד מפגר. מה הולך פה, זה מטורף. אני פאקינג רשום לפה השבוע. איזה יופי. יש פה ארמרסלינג. חזק. חזק ביותר. וואו, שימו לב, יש פה אזור שלם של קפאין. זה מטורף, ברמות. טוב, אין פה סלבים, אני מתחיל את האימון. את המוזיקה ברקע, פסיכי לגמרי. מה שכן, המכשירים מבלבלים, כי יש פה את אותו מכשיר בדיוק כמה חברות, כמה חברות של אותו מכשיר, אז אין לי מושג מה טוב לי, זה אותו מכשיר בדיוק. בינתיים אני עושה פה קצת רגליים, אחרי שעשיתי הקספוט, המוזיקה פה כיפית, אני אפילו בלי אוזניות, לא צריך, אבל מה שכן, חם פה טיל, חם פה בהגזמה. אימון מצוין, היה טוב, היה כיף, היה נפלא. קניתי נעליים חברים של בדי בילדר אמיתי. מה זה חברים? מה קורה פה? מה זה כל הדברים האלה? תראו את הגן עדן המדהים הזה עלי אדם. פשוט גן עדן, ויש גם עוד קומה למעלה. גם שם יש דברים כאלה. אני הולך לבזבז פה באמת כל כספי, ולא אכפת לי, כי זה מה שאני אוהב באמת. וואו, איזה יופי. והנה הפאקינג פרי וורקאוט של רוני קולמן. יהיה בדי. אני בשוק. ביי, תנק יו. תנק יו. ביי ביי. אוקיי חברים, תראו איזה טירוף, קניתי מלא דברים. יש עוד חנות למעלה, אני אלך לקנות עוד משהו קטן אולי, ואז אני אסיים ואחזור. קומה למעלה, יש מסעדה שאני בוחר כמה חלבון, כמה פחמימה וכמה שומן אני רוצה לאכול. בדיוק, בגרמים. שימו לב לדבר יפה. איפה ראיתם כזה דבר בארץ? מיי ולוג. שימו לב חברים, 200 גרם כזה עוף בדיוק, יש פה איזה רוטב ממש מוזר. שימו לב, שוקלת לי. And I want rice. שימו לב, ואורז, אזור האורז. Oh yeah. אוי, רגליים שלי. רגליים שלי כואבות. קיבלתי אוטו חדש, חברים. 15% להגיע הביתה. No ways, להתראות. Yeah, buddy, lightweight.
יש לנו פרי וורקאוט חדש שאתם שואלים אותי איזה פרי וורקאוט אני אוהב. זה ספציפית נטו שם של זה, שזה של רוני קולמן. הוא אומר יא באדי וקוראים לזה יא באדי. נו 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 נו, תן לי קפאין, תן לי קפאין. אני? פתאום על קפאין, צחוקים. קפאין! Oh my fucking god. די, נו. בקיצור, 420 מיליגרם קפאין, שזה ארגז מארץ הארגזים. מעניין אותי לנסות את זה. לא כרגע, אני אפתח את זה בבית. וזה מה שאתם מכרתם באינסטו, שהצבעתם לי. איזה יופי, הסגול הזה יפה. פה יש 155 מיליגרם קפאין. זה הגיוני, זה טוב, זה נחמד, זה סבבה. קליל, נחמד, זורם, יפה, טעים, וטעים בעיקר. הגענו, ככה הוא נראה, שימו לב לכניסה, נראה פסיכי, קיבלתי אפילו פאץ'. באתי לבוש לא טוב, כי צריך לבוא מכופתרות, בלגנים, והכל פה מאוד מאוד פנסי. בשעה אחד, לארי ווילס מגיע לחדר כושר. איך אני יודע את זה? כי דיברתי עם הצלם שלו. כן, כן, הוא ראה את העוקבים שלי באינסטגרם, הוא התלהב, אמר לי, או, תבוא, נעשה סרטונים. ובאמת שזה נשמע לי סופר, אוי, זה הבוס שלי. נשמע לי סופר חלומי, בהגזמה, וזה ממש הולך לקרות ממש עד מעט. אז אני בדרך למלון. סיימתי פה בינתיים, אני חוזר לפה ב-4, אז הוא רואה אותי. יופי, הוא לא רואה. This is my outfit for today, and if you don't like it, you could leave. Okay, thank you. את הבדיחה כל הזמן. שימו לב לשוז, חברים, שימו לב לשוז. אולי הם לא כאלה יפות, הם עושות לי רגליים די גדולות, אבל זה נראה כאילו אני נמוך. נעליים של ביינוס וואן עלו לי 200 שקל. ראיתי בסטורי שלא אהבתם את זה. לא נורא, על זה חולצת האולמייטי. ונביא איתנו מים, כי עולה שם כסף ואין שם קולר, זה דפוק. This is my outfit for... שוב אנחנו פה במקום המדהים הזה. מצחיק שעכשיו אני באחד בצהריים ויש פה יותר בנות. זה מצחיק כי בנות באות מוקדם כדי שבנים לא יתחילו איתם בערב. הנה הצלם של לארי, אני ממש רואה אותו ברגע זה. אני צריך ללכת להגיד לו שלום ונראה אם הוא יזהה אותי. אנחנו צריכים לתפוס בנץ' ולהתחיל, יכול שיהיה קצת פאמפ קטן או משהו מעניין. ממש שוקל לקחת מכונה היום במקום הבנץ' הרגיל, לעשות במכונה. טוב, זה הרעיון הכי טוב שיכלתי לעשות. אני עושה קרדיו בינתיים ותראו איזה ויו יש לי לפני אימון. שימו לב לדבר הפסיכי הזה, קצת כזה עליון, שיפוע בתוך חללית. התרגיל הראשון שלי ובחרתי בזה. אגב, קשה ביותר, קשה ביותר האימון הזה. לא יודע למה כזה קשה לי, אולי כי אין לי מים ואני צמא וצריך לקנות מים ואין לי כוח ללכת לקנות. נעצבן פה כי אין פה קולר, בא לי שלוק, אני יבש, שלוק מים אני רוצה. לא נורא, יש לי עוד 3 סטים. היום לארי לא הגיע, פספסתי אותו ב-40 דקות. הצלם שלו אמר לי שמחר הם יהיו, אז גם מחר אנחנו פה מחפשים את לארי, שערו לפרק הבא. וקניתי לי צ'יקן פעם 300 גרם עם עוד 100 גרם אורז. יס, הצלם הזה שלו, של לארי ווילס, עושה לי כזה, אתה עושה ארם רסלינג? יצא לך? אמרתי לו, לא, אף פעם לא עשיתי. אומר לי, טוב, בסדר, בוא נראה כאילו אם אתה יכול לעשות משהו. אמרתי, מה זאת אומרת, אני הולך להשתתף איתכם כאילו בארם רסלינג? אומר לי, כן, מה, למה לא? אמרתי, אומי גאד, אני הולך לעשות ארם רסלינג עם לארי ווילס. זה דבר ראשון, איזה טירוף. דבר שני, הוא בא לוקח את היד, שימו לב, זה יופי, זה יפה, זה לובלי, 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 לובלי. תופס את היד, תופס את היד כזה, אני כזה, אוי שיט, מה אתה עושה? הוא כזה, אוי, אוהב גוד ארם. מה גוד ארם? כפרה, רק לחצתי לך את היד, רק עשינו כך, גוד ארם. אמרתי, טוב, גוד ארם זה גוד ארם. צ'יקן רייז וזירו, זה ממש לא מה שחשבתי שאוכלים בחול, אבל אנחנו לא מפסיקים להתאמן ולדאוג לגיינז, שרק יגדלו ויהיו גדולים ויפים וחטובים, בעזרת השם. עוד מעט יש לנו דינר עם המנהלים והמנכ"לים, לא יודע איך אני אסתדר שם, אני מקווה שאני אהיה בסדר. זה מאוד מביך, מקווה שלא יצטרף אלינו מישהו שאני צריך לדבר גם באנגלית. לא בא לי. בוקר טוב, בוקר טוב, השעה 10 אחרי עבודה, סיימתי סשן עבודה, זה הזמן שוב ללכת לביינוס וואן. פעם הרביעית עשיתי לגדי, עשיתי חזה גב ועשיתי כתפיים, ידיים. היום אני הולך לעשות כלום או אירובי וארם רסלינג עם האחד והיחיד לארי ווילס. חברים, לארי ווילס, קבעתי עם הצלם שלו שאנחנו באמת ניפגש היום ב-12, והנה אני לקראת 12 כבר מוכן 11, לא, 10 אמרתי עכשיו, מה? שעה 11 ו-7 דקות. היום זה היום, אני אומר לכם, היום זה היום, היום זה היום, היום זה הוא היום. Because I'm Sean. Hi, nice to meet you, Larry. I already saw you. Yeah. Oh, got a little busy down there. I like you and you like me. Oh, you want to do a nice video? I like arm wrestling. I was the best motherfucking arm wrestler in Israel in where I come from. צר לי לבשר חברים, אבל הוולוג הזה הוא אכזבה גדולה. היה הוולוג שמיועד כולו ללארי, ולארי לא היה בו. היה בו אימונים בחדר כושר פסיכי, היה בו מלא עבודה, כיף, צחוקים, שטוזים, מלון לבד, אחלה דובאי, טמפו, זקן, היה כמעט מושלם, עד שלארי הבריס. כל פעם שאני בא, הצלם שלו כותב לי, יו ברוס,
sorry tomorrow sorry tomorrow sorry tomorrow sorry tomorrow at 11 וב-11 הייתי בעבודה. מה אני אגיד לכם חברים, אני מקווה שאני אחזור לפה לדובאי, כי אני עם לרי לא סיימתי, אנחנו נצוד אותו. ואני רוצה להגיד לכם שהאווירה היא גם 5 מתוך 5, הדירוג הכי מטורף שיכלתי לתת לחדר כושר, חד משמעית בלי לחשוב בכלל, באמת החדר כושר הכי טוב שהייתי בו בחיים שלי, לא נתקלתי כזה בארץ, אפילו לא משהו קרוב לזה, פסיכי בכל הרמות. אתם חייבים להגיע לדובאי אם אתם מגיעים לזה. בינג, ביינוס 1 זה השם של החדר כושר, תרשמו בגוגל מפות, זה יביא לכם את זה. תגיעו לשם, אין לכם ברירה, זה המקום הכי מטורף שיכלתי להיות בו. מאושר שהייתי בדובאי ואני הולך לחזור לפה ולפגוש את לרי. או דובאי. חוזרים הביתה במחלקת עסקים, משדר עסקים כרגיל, ופה כולם מבינים שאני מדבר עברית, לכן זה הזמן פלינג ללחוץ על הפעמון ולעקוב חברים. איזה כיף, תודה רבה לכולם. כל מי שהיה בוולוג הזה, כל פעם שאני ליד אנשים אני צועק שכולם יעקבו אחריי, נכון חברים? כן. כולם תוספים אחריי חברים, איזה כיף, רק אתם לא, רק אתם לא. קליק דה בוטום ואל תשכחו לאהוב את הגיימז. ביי. Yeah.